26 במרץ, יש לנו עוד מפלצת 5:30. נכנס על הסלע חזק, זה קשה מאוד להוציא אותה. לא, הוא ברח, לא מגיע. איזה באס, השתחרר. שיט. שיט, שיט, שיט. איזה באס. שימו לב הדבר הזה. שימו לב, זה דג גדול היה. תראו את הבלק מינו. הוא פתח את הראש. לא יודע אם אתם צריכים להבין את זה, תראו מה הוא עשה לדבר הזה. פשוט טירוף מה שהיה פה עכשיו. טירוף.